האתגר האמיתי של מערכת הבריאות בשנים הקרובות הוא העובדה שאנחנו לא יכולים יותר לטפל באוכלוסייה במסגרת בתי החולים כפי שהתרגלנו בעשרות השנים הקודמות. ישנם שני תהליכים עיקריים בנושא הזה. אחד, הזדקנות האוכלוסייה והצורך לתת איכות חיים לאוכלוסייה הזאת. שתיים, הנושא של חולים כרוניים. ולהמשיך לטפל בהם בבתי חולים, בעצם הוא הפך למשימה בלתי אפשרית, גם במדינות מאוד עשירות וגם במדינות מאוד מפותחות. אנחנו מדברים בתואר שני לבעלי תואר ראשון במקצועות הבריאות והסיעוד. זה איננו תואר אדמיניסטרטיבי, זהו תואר קליני. הוא בעצם מאפשר לך לנהל נכון את החולה בקהילה. הצורך בתואר הזה בעצם נולד בעולם הגדול. אנחנו הראשונים שמביאים אותו לקריה האקדמית אונו. ניקח חולה או משותק גפיים, או חולה לאחר טראומה רב-מערכתית, כדי להביא אותו לקהילה, אתה צריך לטפל בו רב-תחומי. אתה לא יכול להישאר בתחום הזה. המטרה העיקרית של התוכנית, להכשיר אותך ברמה הקלינית, מעבר כמובן לקשר עם המשפחה והחולה, גם לפתח את תוכנית הטיפול בתיאום עם המומחים, לזהות את הצרכים של אותו חולה ספציפי, לבנות לו את השירותים אחרי שזיהית את השירותים הנדרשים והיכולות שיכולים, וכמובן אסור לשכוח, אתה גם צריך להיות ער כמנהל הטיפול לבעיות חריפות כדי למנוע אשפוז. הסילבוס של התוכנית הזאת כולל הרחבה של ידע קליני לבעלי מקצועות קליניים קודמים. אם אני היום אחות או רופא ברפואה פנימית, יש לי מעט מאוד ידע על שיקום. פה אני אלמד את עולם המושגים של השיקום, את האינדיקציות, מתי החולה הוא בר שיקום ומתי איננו בר שיקום. כלומר, אני אלמד דיסציפלינות אחרות שאני צריך. בנוסף, אני אלמד איך עושים תוכנית טיפול. אני אלמד איך מזהים צרכים. כל זה בסילבוס. היתרונות שאתה מטפל קליני בתחום שלך שבו התמחית והתמקצעת במשך הרבה מאוד שנים, ואתה כעת הופך לבעל מקצוע רחב יותר, כוללני יותר, ובעיקר בעל יכולת טובה הרבה יותר להשתלב בשוק התעסוקה העתידי בתחום הבריאות. אפשרויות התעסוקה פה השנים הקרובות יהיו מאוד מאוד גדולות ורחבות. למה? משום שהמערכת צריכה את זה. המערכת לא תוכל להתקדם לאורך שנים ללא ניהול החולה המורכב. דבר שני שאני רואה, ללא צל של ספק, שיהיה הגדרה של המקצוע הזה, הצורך הוא גדול. אין לי בכלל ספק שבעתיד יהיו תקנים נוספים לתחום הספציפי הזה. בכל העולם יותר ויותר אנחנו רואים אנשים שלומדים את התואר הזה, אנשים שבעלי רקע קודם. אל תשכחו שהם אנשים שכבר מטפלים קלינית, הם קלינאים, והם עוברים לשינוי קריירה, לשינוי מקצוע, והשינוי הזה הוא מבורך.